האוכל של אשתך. לא כולם חנן אותם האלוקים שאשתו יודעת לבשל לפחות כמו אמא שלו. וזה מאוד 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 בעייתי. יש עדות מסוימות שאחוזי הגירושים אצלהם גבוהים רק בגלל האמא. האמא היא שתלטנית, היא אמאית יותר מדי. בוא, אני לא רוצה להגיד איזה סוג מאכל, כי אז תגידו איזה עדה אני מדבר, אבל בוא לאמא. עכשיו, הוא תמיד תמיד רעב, הוא הולך לאמא. עכשיו, הוא לא מבין. מה הוא אומר לעצמו? תראה כמה אני עוזר לאשתי. אני מקל אליה שהיא לא צריכה לבשל. והוא לא מבין שכשאשתו רואה אותו אוכל אצל אמא שלו, היא פשוט סובלת. הוא אוהב את אמא שלו יותר ממני. הוא אוהב את האוכל שלה יותר ממני. הוא אוהב את הגיעוצים שלה יותר ממני. הוא היה מעדיף, אם הייתה לו אפשרות להתחתן עם אמא שלו, אבל הוא לא יכול, אז אני ברירת מחדל והוא התחתן איתי. כמה זמן נראה לכם שזה יכול להחזיק מעמד? זה לא יכול להחזיק מעמד. כי אישה רוצה שבעלה יהיה שלה. ויש אמהות לצערי הרב שלא מבינות את זה. וזה פסוק מפורש בתורה. ועזב את אביו ואמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. גבר יקר, בכל פעם שאתה אומר לאוכל, לאוכל של אמא שלך ליד קבל עם ועדה, אתה צריך להפרגן לאמא שלך, אבל אני לא יודע איך לעשות את זה. אמא, אין כמו האוכל שלך בעולם, אתה דוקר את אשתך. אתה דוקר את אשתך. למה? כי השם ברא, למזלנו, בטבע של האישה, שהיא רוצה שבעלה יאהב את האוכל שלה יותר מכולם. ולמה אני אומר למזלנו? למה זה כל כך טוב הקנאה הזו? למה זה כל כך בריא הקנאה הזו? כי הקנאה הזו תגרום לאישה כל הזמן לרצות את בעלה לידה. אם אישה לא הייתה מקנאה באמא של בעלה, אז הוא היה יושב אצל אמא שלו, והיא הייתה יושבת איפה שהיא רוצה. אין זוגיות בבית. השם ברא בה, תהיה איתי, תהיה איתי, שיהיה לך טוב איתי, תרצה אותי, תסתכל רק עליי, כדי שהזוגיות שלנו תשתמר.